מה אנחנו מכינים היום? היום אנחנו מכינים קינוח לפסח שהוא יהיה כשר, מכיוון שאצלנו יש גם כמה שלא רוצים לערב בשר עם חלב. מכינים מקפה מתוק של מורכב מקצפיות שהן מפוררות, חלבה מפוררת, אגוזים קצוצים ופלויים ושמנת מתוקה. כמה אגוזים? אגוזים, 2 חופנים, חלבה, חבילה אחת של 300 כמה, לא יודעת כמה, וקצפיות 2 קופסאות. אני מכינה קצפת קודם כל. 3 קופסאות. כן. כמו שאתם רואים, אני עדיין עם המיקסר מהחתונה שלי, אין לי, וזה עדיין עובד. את הקינוח הזה מכינים, מצפים בניילון נצמד כדי שלא ייכנסו ריחות מהפריזר, וברגע האחרון כשמוציאים את זה, שמים על זה שוקולד חם. אפשר לעשות את זה כמו שאנחנו עושים במנות אישיות, ואתה יכול פה לראות את הכלים שהכנו, ויש כאלו שעושים את זה בתבנית אינגליש קייק, וממש לפני ההגשה פורסים את זה לפרוסות לעוגה. ושוב בוטק חם של שוקולד שמוסיף הרבה מאוד לעוגה. נקבל את טוב שהכל יהיה ככה לצביעת רצונם של האוכלים. שוב אני מזכירה, לא צריך להוסיף שום סוכר. יש גם בחלבה וגם בזה די ויותר סוכר, לא צריך יותר. רק רגע אני אביא מריץ. קצפיות. שמה את הקצפיות, את החלבה. ואת האגוזים. ומקפלת לתוך הקצף את כל החומרים. וזה הכל? כן, זה הכל, ועוגה שבגלל שיש שם קצפיות, הקצפיות נשארות די יציבות, הן לא כך מתפרקות בהקפאה, הן נשארות די יציבות, וזה יוצא עם מרקם עם החלבה ועם הזה סוף הדרך.
כל אחד יכול לנסות. נראה לי לא מסובך. חכה, אני אקח כף כדי לשים, זה אולי, תסגור שנייה, אם אפשר. אפשר לסגור? זהו, תראי לנו אחת, שנראה אחת מוכנה. וזהו זה. כן. זה הולך לפריזר. זה הולך לפריזר. יופי. זיווה, תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם, אני מקווה שיהיה לכולם בתיאבון, מי שינסה את זה בהצלחה. תודה.